מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יש שלמה רבה אמין שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. תודה רבה. ועכשיו, קצת מוזיקה. אני מתכבד להזמין את מקהלת הילדים יזרעאליה לשיר הראשון. יפה מאוד. בואו נעשה עוד סבב של מחיאות כפיים. אני אישית נמסתי. עכשיו נדבר קצת
על הדוקטור יורגן בולר. לפני שנציג את הסרט, נרצה לומר כמה מילים לנשיא השגרירות הנוצרית הבינלאומית שיקבל הערב את פרס מפעל החיים של עמותת יד עזר לחבר. דוקטור בולר הוא דמות של שליחות מוסרית ועשייה רבת שנים למען ניצולי השואה בישראל. תמיכתו חיזקה את הבית החם לניצולי השואה. כל מה שהוא עשה בגובה העיניים, בשליחות רצופה, מלאת אהבה. התמיכה שלו חיזקה את הבית החם לניצולי השואה, סייעה בהקמת מוקד הסיוע הארצי, העניקה ליווי רגשי, הפגת בדידות וסיוע חירום, כולל פינוי באמבולנסים ללא תשלום, בכל תקופה קשה, בקורונה, במלחמות, בשעות של חרדה. הוא ואנשי השגרירות היו שם, בשקט, בעוצמה ובאהבה גדולה. על כך תוענק להם הערב הוקרה עמוקה ומלאת תודה כנה ולבבית. My dear friend Dr. Jorgen Buller, an honored guest of the International Christian Embassy, Jerusalem's annual celebration of the Feast of Tabernacles. Shalom from Yerushalayim. שמי יורגן בולר, אני נוצרי מגרמניה במלחמת העולם השנייה. חייל צעיר מגרמניה, הוא נפל בשבי ברוסיה, אבל מחיצילה חייו זה היה רופאה יהודייה. החייל זה היה אבא שלי. מאז כבר ב-27 שנה אני כאן פה בארץ, ואני תומך בעם יהודים ובמיוחד ניצולי שואה. יורגן ועוד עשרות המתנדבים של השגרירות הנוצרית, המגיעים בעיקר מגרמניה מאז 2008, מחויבים לעזור לניצולי השואה בתמיכה פיזית וכספית. חיות, רופאים, פיזיותרפיסטים ואנשי מנהלה. מתנדבי השגרירות הנוצרית בחרו במסגרת התנדבותם לסייע לניצולי השואה בכל תפקודי היום-יום 24 שעות ביממה 7 ימים בשבוע. הם עוזבים את החיים הנוחים ומגיעים לכאן בשביל לעזור. אנשים באו, הרוב מגרמניה ושוויצריה, והרבה לא היו אף פעם בארץ. הם חוזרים הביתה והם אומרים, וואו, אנחנו למדנו כל כך הרבה, והם רוצים להיות שגרירים למען המקום, אבל למען גם מדינת ישראל. בשביל ניצולי השואה השוהים בבית החם מדובר בסגירת מעגל. הרבה פעמים שמעתי התבטאויות וזה, אבל התחלנו להגיד, תשמעו, זה דור חדש לגמרי, עם הסבא, סבא שלהם, מה הם אשמים. ואיך היה בזמן קורונה? מישהו היה חולה קורונה פה בבית? יכולים לשנות את העבר, אבל אנחנו יכולים להשפיע על ההווה ועל העתיד. ולעבור ימים קשים במצוקות בריגושים, תמיד לדעת לוותר. On behalf of the Holocaust survivors who live here in Yad Ezer Lechaver in Haifa, and the Holocaust survivors who live in Haifa and the northern part of Israel in general, I would like to thank you, the donors, supporters, and leadership of the Christian Embassy Jerusalem, for your kind donation. This ambulance that I'm standing next to is going to serve all those Holocaust survivors in any case that they need. We thank you very much for your partnership, for your support, and for your donation. God bless you all. עכשיו נעניק את פרס מפעל חיים. אני רוצה להזמין את שמעון סבג, יושב ראש העמותה.
וכן גם את השר אלי כהן, שהצטרף אלינו לכאן לבמה, ויעניקו את הפרס למר יורגן ברולר על עשייתו רבת השנים ורבת האהבה. אני קורא גם לחבר הכנסת קלנר להגיע, ולסגן ראש העיר חיפה יוסי שלום. עכשיו נבקש שיצטרפו אלינו לבמה מתנדבות השגרירות הנוצרית יהודית, ניקול ודייוויד. אנא, הצטרפו אלינו לכאן לבמה. דוקטור יורגן ברולר, יש לנו עוד איזה הפתעה בשבילך. לפני כ3 שבועות הייתי בגרמניה. מי שיודע, רצו למכור מוצגים של ניצולי שואה או של נספי השואה בגרמניה, אם זה טלאי, פיג'מות, וראיתי איזה משהו שהזכיר לי קצת את הסיפור שיהודיה, דוקטור, הצילה את אביך, ובגלל זה אתה תורם את כל ימי חייך למען הניצולי שואה. יש לי פה תמונה של דוקטור, שהוא היה יהודי, והמכונה הנאצית השתמשה בכל אנשים שיכלו לתרום, השתמשה בשבילם. הוא היה רופא שטיפל בהמון גרמנים, חיילים במלחמה. הוא חשב שהוא ינצל, אבל בסוף הוא לא ניצל, גם הוא הלך לתאי הגזים. אבל יש לי פה משהו שישב אצלך במשרד, ולראות איך אנחנו כחברה יכולים להשתנות כבני אדם. אני רואה אותך כבן לחייל שהשתתף במלחמה, ואתה כבן, איך אנחנו יכולים לשנות את העולם. העולם נולד רק בטוב. אם אתה רואה פה את כל העולם הזה, יש בו אנשים טובים, אנשים, תלמידי בתי ספר, חיילים שעוזרים, באים לתרום, קבלנים, אנשים טובים, אז אנחנו יכולים להיות ערבים זה לזה, עם ישראל חי. אני בטוח שאתה חייב להגיד משהו, דוקטור יורגן. זה יישאר לך הרבה זמן לראות את זה. שלום לכולם. איזה כבוד להיות פה. אני צריך עזרה של אשתי לתרגם קצת. יש עוד מייק? אפשר לקבל את מיקרופון? 81 years after the Holocaust, to be here, it's a great honor. אחרי השואה להיות פה זה כבוד גדול. You heard my father was a soldier of the Wehrmacht in Germany. שמעתם שאבא שלי היה חייל בוורמאכט בגרמניה. But it was also him who taught me to love the Jewish people. אבל זה היה הוא שלימד אותי לאהוב את עם היהודי. A Jewish doctor saved his life. הרופאה היהודית ניצלה את
הצילה את חייו. And I'm here not because I feel guilty, ואני לא פה בגלל שאני מרגיש אשם, but I want to say thank you. אבל אני רוצה להגיד תודה רבה, להודות לכם. Without this Jewish doctor, I wouldn't be here today. בלי הרופאה היהודיה לא הייתי יכול להיות פה. The Parashat HaShavua this week בפרשת השבוע speaks about the battle of Amalek against Israel. מדובר שם על המלחמה בין ישראל ועמלק. Moses says at the end of the parasha, says, in every generation there will be war between Amalek and Israel. משה אומר בפרשה זו שבכל דור תהיה מלחמה בין ישראל ועמלק. And what a better place than here today to see that. ואין מקום יותר טוב כדי לראות, כמו היום, לראות את זה. Here is the generation of the Holocaust survivors. יש פה דור של ניצולי שואה. The true heroes of this nation. הגיבורים האמיתיים של הדור הזה. But I saw also when I came in many young IDF soldiers. אבל אני ראיתי גם כשהגעתי לפה הרבה חיילים צעירים מצבא ההגנה לישראל. They fought the same battle against Amalek like the generation back then in Germany. הם לחמו אותו מלחמה בגרמניה. And I want to salute the soldiers and I want us all to give them a big hand. אני רוצה להצדיע לחיילים ואני רוצה כפיים. In this passage of Amalek this week, it speaks also of Aaron and Hur. הפרק על עמלק מדבר שם גם על אהרון וחור. Moses got tired. משה נהיה התעייף. And they stood there and lifted up his hands. אבל הם הרימו את הידיים שלו. And I feel a little bit like this at the Christian embassy. ואני מרגיש קצת כמו בשגרירות הנוצרית בתפקיד הזה. Sometimes people get tired and exhausted here in this land. לפעמים אנשים נהיים עייפים פה בארץ, במדינה. And all we do is to raise up your hands. וכל מה שאנחנו עושים זה להרים להם את הידיים. And to tell you to continue. ולהגיד לכם תמשיכו. And to encourage you and to tell you God is with you. אנחנו רוצים to support, לתמוך לכם ולהגיד לכם תמשיכו ואלוהים איתכם ועם ישראל חי. שאלוהים יברך אתכם. תודה רבה. דוקטור יורגן ביולר. בואו נמחא לו כפיים על העשייה הרבה והמשובחת ואהבת ישראל. It's so good to have people like you around, doctor. ועכשיו אני מתכבד להזמין חבר, לוחם ואח, את הזמר המאוד מאוד מוכשר, נדב יאיש. בבקשה. ערב טוב. עיניים פקוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות כחול של ים, ירוק של עץ, מבלי לשמוע מנגינות
יפות כמו פעם, מבלי לראות את החיים כמו שהם. אני נושם, אני חבוק בנזרותייך, אני רואה בך בית חם ומשפחה, ואור בעיר בחלונות שאת פותחת. אני חופשי אבל אין בי מנוחה. ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. והרופא כבר מדבר על סוף הדרך, אבל אני יכול לשים לפחד קץ. עיניי פקוחות מבלי לראות את השמיים, מבלי לראות את החיים כמו שהם. ילדים קטנים, ילדים טובים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. את יודעת אמא, כולנו ילדים של החיים. תודה רבה. איזה יופי זה היה. תודה, נדב יאיש, תזכרו את השם הזה. אוקיי. אני רוצה להזמין את דוקטור שמעון סבג, מייסד העמותה, והוא גם, מי שלא ידע, קונסול הכבוד של גואטמלה. שמעון, איפה אתה? בינתיים, תוך כדי שהוא עולה, תמחאו כפיים. אני אספר לכם שאת שמעון פגשתי במהלך סיקור המלחמה באוקראינה. הוא לבש שם וסט צוער של יד עזר לחבר, והוא אץ ורץ וחיפש אנשים שאפשר לעזור להם, והוא לא התעייף מבוקר עד לילה. הדמות שלו שם הייתה מאוד מעוררת השראה. הישראלי הזה, שעל פניו נראה שהוא לא קשור לשם, אבל ידע להתחבר כל כך מהר לכל מי שצריך פשוט בשביל להציל אנשים. ומשם הצטלפו דרכנו, וזו זכות גדולה להיות כאן בערב הזה עבור העמותה הכל כך חשובה הזאת. שמעון, המיקרופון שלך. תודה. תודה לך. ערב טוב לכולם, מכובדיי.
חברי מועצת העיר, סגן ראש העיר יוסי שלום, חבר כנסת קלנר, שלמה שרף, ידיד העמותה, נשיא השגרירות הנוצרית וגם מי היום אזרח כבוד שלנו, על התרומה האינסופית שלך למען הניצולי שואה, יהודית, ניקול, נשיא העמותה שלנו פרופסור ביל פרידמן, שדרך אגב הוא בא להתנדב, הוא רצה לצאת לפנסיה בגיל 65, והיום הוא כבר פנסיונר ותיק ועדיין מתנדב, מתקשר להפקת בדידות לניצולי שואה. עורך דין בורובסקי, ניצב במשטרה, תודה על העזרה שלך. שגרירת גוטמלה, עצום, שאני הקונסול שלך, תודה רבה. לאבי שעוזרת לנו, מטיואן, שגרירים, קונסולים, אנשים מכובדים. אני רוצה להגיד לכם שהיום אנחנו מציינים את יום השואה הבינלאומי, שבו גם שוחרר מחנה ההשמדה אושוויץ, שבו נספו הרבה אנשים, ואני רוצה להגיד לכם שהאנטישמיות בעולם מרימה ראש כל יום לשיאים חדשים, ואנחנו רואים את זה ביום יום. רק שימו לב דבר קטן, נרצחו בתוך יומיים 30 או 40 אלף או 20 אלף, כבר זה לא משנה, ביום אחד באיראן, והעולם שותק. לא ראיתי אפילו הצבעה אחת באום, אבל שחלילה מחבל שזורק אבנים על חיילי צה"ל ואחר כך מתגוננים ויורים בו, כל העולם קופץ. רוצחי ילדים קוראים לנו. אז העולם צבוע היה גם במלחמת העולם השנייה, רק בהיותנו יהודים רצו לרצוח אותנו. אבל אני יודע משהו אחד, שערי אושוויץ יהיו סגורים כל עוד שיש לנו צבא חזק, עם חזק, מאוחד, שלא ניתן לאף אחד להתבלבל. אנחנו יודעים לשמור על עצמנו טוב. אולי אנחנו נתווכח, אולי אנחנו פה במלחמה באנטישמיות אנחנו נהיה חזקים, ולא ניתן לאף אחד אולי לטעות. נשמור על עם ישראל, וזו ההזדמנות להגיד תודה לכל מי שנמצא פה, אחד. זה אנשים שמסייעים לעמותה, עוזרים כל השנה למען הניצולי שואה, ואני מזמין את כולם גם לבוא. הקמנו מוזיאון שואה בחיפה, שהכניסה היא חופשית, וגם את מוזיאון 7 לאוקטובר, שהכניסה היא גם חופשית, ולראות את שני הזוועות שקרו לעם היהודי, ולא לשכוח, ואם לא נשכח, אז גם אף פעם זה לא יחזור שוב פעם, אני מקווה. תודה רבה לכם שהגעתם לזכור את 6 המיליונים. השנה, שנת ה-30 לעמותה, בחרנו לציין את הערב הזה גם בהוקרה מיוחדת לאנשים